החומות החשובות ביותר בהיסטוריה המערבית הן אפילו לא במערב. הן מקיפות את העיר המודרנית איסטנבול, או כמו שהרומאים קראו לה, קונסטנטינופול, ובמשך אלפי שנים הגורל של אירופה היה תלוי בהן. קונסטנטינופול נועדה להיות מרכז העולם. כשגבולות האימפריה הרומית החלו להתמוטט במאה הרביעית, הבירה הועברה למזרח המתורבת, העשיר והיציב. שם, בין אירופה לאסיה, המרכז של כל דרכי המסחר הראשיות של העת העתיקה, הקיסר קונסטנטין בנה את העיר. זו הייתה עיר של ספריות ואוניברסיטאות, גדולה פי 20 מלונדון ופריז באותו הזמן. היא כללה בתוכה את הידע יקר הערך של העולם הקלאסי שעם הזמן נעלם מהמערב. כדי להגן על יצירת המופת הזו מאויביו הרבים, יורשיו של קונסטנטין בנו את הביצורים הטובים ביותר שנבנו אי פעם. קו ההגנה הראשון היה תעלה ברוחב של 20 מטרים ובעומק של 7 מטרים, ונפרס לאורך כל 6.5 קילומטרים מחוף לחוף. צינורות מתוך העיר יכלו למלא אותה כשהאויב התקרב, וחומה נמוכה הגנה על הקשתים שירו על החיילים הספוגים שניסו לחצות את התעלה בשחייה. אלה שהיו בני מזל והצליחו לעבור את התעלה, היו צריכים להתמודד עם מטח האש הבלתי פוסק שהגיע מהחומה החיצונית בגובה 8 מטרים שמעל התעלה. חיצים, חניתות או גרוע יותר אש יוונית, צורה עתיקה של חומר נפץ שהיה ניצת במגע ולא ניתן היה לכבות אותו עם מים, נורו עליהם במטחים. קבוצות של חיילים רומאים נסעו לאוויורים וריססו את כל מי שניסה לטפס מהתעלה. הקורבנות המפוחדים היו קופצים חזרה למטה רק כדי לגלות שהם עדיין בוערים מתחת למים. לפעמים הרומאים היו מרכיבים צינורות על הביצורים ויורים מהקטפולטות כדי חמר מלאים באש יוונית על הצבא הפולש. החזית הקדמית הפכה לשדה תופת, מה שגרם לאדמה עצמה להיראות כאילו היא עולה באש. אם בנס כלשהו החומה החיצונית נפגעה, האויב היה ניצב בפני קו ההגנה הסופי, החומה הפנימית הענקית. החומות האלו היו מספיק רחבות כדי ש4 חיילים יוכלו לרכב זה לצד זה, ואפשרו לחיילים להגיע במהירות לאן שהם היו צריכים. אטילה ההוני, משמיד התרבויות שקרא לעצמו שוט האלוהים, ראה את החומות ושב על עקבותיו. האברים ירו על החומות ללא תועלת עד שלקטפולטות שלהם נגמרו האבנים. הטורקים ניסו לחפור מתחתן אבל גילו שהיסודות קשים מדי. הערבים ניסו להרעיב את העיר עד כדי כניעה, אבל גם להם נגמר האוכל, והם היו צריכים לעבור לקניבליזם. רק התותחים של העת המודרנית הצליחו להפיל אותן לבסוף. ב-1453 הטורקים הביאו את נשק העל שלהם. תותח ענק שיכול לירות אבנים במשקל 680 קילו למרחק של יותר מקילומטר וחצי. יחד עם עוד יותר מ100 תותחים קטנים יותר, הם המשיכו להפגיז יום ולילה. חלק מהחומה הישנה קרס, אבל אפילו בקריסתן, החומות הוכיחו את עצמן כעמידות. ההריסות ספגו את הפגיעות של כדורי התותחים טוב יותר מהחומות החיצוניות הבנויות. זה לקח 1.5 חודשים של הפגזות כדי לפתוח פרצה בחומה. הקיסר הרומי האחרון, קונסטנטין ה-11, שלף את חרבו וקפץ על החומה כדי לעצור את ההמון הפולש, והפך לאגדה. העיר נכבשה, והאימפריה הרומית נעלמה לבסוף. אבל החומות השבורות האלה הייתה מתנה אחת אחרונה. כשהניצולים ברחו מהעיר האבודה, הם הביאו איתם את ספריהם היקרים ומסורותיהם העתיקות. הם נדדו מערבה לאיטליה, החיו מחדש את השפה והתרבות היוונית באירופה המערבית, והיוו השראה לתקופת הרנסנס. בזכות החומה של קונסטנטינופול, ערימת הלבנים והשי ששמרה עליהם כל כך הרבה זמן, עדיין השתמרה עבורנו התרבות הקלאסית. אם אתם נהנים ללמוד על ההיסטוריה, הרשמו לערוץ זה, כי הלקחים של העבר יעזרו לנו להתמודד עם האתגרים של ההווה.